הווטרינרי של דוקטור נועם רונן. המרכז הווטרינרי ממוקם בבית אליעזר, חדרה, עם גישה נוחה ושפע של חניה. השירותים המגוונים של המרפאה כוללים טיפולים מונעים כגון חיסונים, טיפולים כנגד טפילים חיצוניים ופנימיים, המרפאה מאובזרת בציוד מגוון והחדיש ביותר הקיים בענף הווטרינרי, המיועד לאבחון וטיפול במגוון במצבים רפואיים. באמצעות מערכות רנטגן דיגיטליות, אולטרסאונד חדישות, אנדוסקופיה, ציוד דנטלי חדיש, חדרי ניתוח מאובזרים עם אמצעי הניתור המתקדמים ביותר, אנחנו פה לשירותכם.